שלום, שמיטה שמונה, מלאכה בשינוי. בכל התורה כולה, שינוי מוריד את חומרת הדבר. במיוחד זה ידוע בשבת, מלאכת מחשבת. אבל, תמיד שינוי בצורת העשייה. אבל במלאכות אחרות, שלא כדור מלאכת מחשבת, צריך שינוי באופן העשייה ושינוי בתוצאה. ואם זה ככה, זה יורד. ממדאורייתא לדרבנן. שמה תאמרו, מה זה מועיל? הרי גם מלאכה מדרבנן היא אסורה, וממילא הכל מימי מדרבנן. תשובה. אם יש ספק מדרבנן, נגיד, האם זה לשמר, לעוקמה, או לפתח, לשבוכי. אז אפשר לעשות בשינוי. או יש דבר שבעצם הוא מותר, אבל חכמים אסרו משום מראית עין. אז אם אתה עושה בשינוי, אין כבר מראית עין, כי ניכר שזה דבר אחר. שלום.